שלום וברכה, שלום ידידיי היקרים. היום אנחנו לומדים על פרשת ויגהל. אוי, ויגהל, משה הקהיל, אסף את כל בני ישראל. הוא אסף אותם והוא מספר להם, אומר להם מה השם ציווה לעשות. מה השם ציווה לעשות? השם ציווה לעשות ששת ימי תעשה המלאכה. תעשה המלאכה ששת ימי. וביום השביעי, שבת קודש, להפסיק כל עבודות. על מה אנחנו מדברים? על מלאכת המשכן. הרי השם ציווה לבנות את המשכן. ואפילו דבר כזה קדוש, בניית המשכן, לא, לא, לא בשבת. לא, לא, לא בשבת. ששת ימים תעשה המלאכה, ויום השביעי קודש קודשים. זה שבת להשם. אתם יודעים כמה זה חשוב, כמה זה חשוב לשמור על השבת. אם אפילו דברים כאלה קדושים כמו מישכון, השם לא הרשה לעשות בשבת, כל שכן כל מיני דברים שאנחנו צריכים בשביל עצמנו, בשביל כל מיני צרכים פרטיים שלנו. הייתה תקופה נורא קשה לפני שנים רבות ברוסיה, בכל כל האימפריה הרוסית. הייתה תקופה מאוד מאוד קשה כשהיהודים התחילו לשכוח על המצוות. הרבה יהודים, חלק מרוב הקושי שעבוד, שהמלך הרוסי צר שעבד אותם, והחלק מרוב העושר שלהם, שהיה להם הרבה כסף, והם רצו עוד יותר כסף ועוד יותר כסף, חלק מככה וחלק מככה, חלק עניים, חלק עשירים, אבל התחילו לעזוב את התורה ומצוות. פעם אחד הלך הצדיק, החופץ חיים, הוא הלך מעיר לעיר, ובמקום אחד הוא ראה מפעל, מפעל של יהודי אחד. היהודי היה עשיר, בעל המפעל. היו במפעל הזה המון עובדים, וכולם היו יהודים. היי, כמה זה טוב שהוא נותן להרוויח ליהודים אחרים, להרוויח להם כסף, שהם לא יהיו עניים. אבל אוי, המפעל הזה עובד 7 ימים בשבוע. ביום ראשון עובד, ביום שני עובד, ביום שלישי עובד, ביום רביעי עובד, ביום חמישי עובד, ביום שישי עובד. וגם בשבת המפעל הזה עובד. ניגש החופץ חיים ליהודי הזה, והוא אמר לו, יהודי היקר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? הרי אסור, אסור לעבוד, לעשות מלאכה בשבת. ואתה משבד את היהודים האלה גם בשבת, וגם אתה בעצמך עובד בשבת, המפעל שלך לא מפסיק לעבוד. אומר היהודי הזה, למה? למה לא? הרי אני מרוויח על זה כסף. אני מרוויח כסף כל יום שהמפעל שלי עובד, אני מרוויח 4,000 רובל. אז איך, מה אתה חושב? שאני אפסיק יום אחד את העבודה הזאת שמרוויחה לי כל כך הרבה כסף? שאל היהודי הזה. נא לא חופץ חיים, תסתכל, תשמע טוב טוב מה שכתוב בתורה. ששת ימים תעשה המלאכה. המלאכה תעשה מעצמה. אם יום השביעי יהיה קודש להשם, שבת. אם אתה תשמור שבת, אז מלאכה היא תעשה ממילא בשישה ימים. ואתה לא תפסיד בזה, רק תרוויח.
אמר לו היהודי הזה, מה? בגלל מה שכתוב בתורה, איזה משפט כתוב בתורה, אני בגלל זה אפסיק עבודת המפעל שלי? לא. לא, לא, לא. אתם יודעים שכשיהודים עוזבים את התורה, עוזבים את המצוות, באים לעולם כל מיני צרות. ובאה צרה גדולה מאוד לאימפריה הרוסית. באה המהפכה הקומוניסטית. באו הקומוניסטים והפכו את הצאר, והפכו את כל המדינה, והייתה מלחמה מאוד קשה, והם אסרו לקיים מצוות, ולקחו את כל הרכושם של השירים, ושעבדו גם את העניים. אוי, איזה צרות היו שם ומלחמות, וכמה הרוגים וכמה דם היה שם בכל האימפריה הגדולה הזאת. והיהודים ברחו משם, מי שיכל רק לברוח, ברחו לכל הכיוונים. וגם היהודי הזה, שהוא כל כך רצה להרוויח כסף, אפילו בשבת המפעל שלו עבד, וואי, הקומוניסטים באו לקחו ממנו מפעל, וכמעט תפסו אותו עצמו, וכמעט, חס וחלילה, מה שהם היו עושים לעשירים, הם היו הורגים אותם. בקושי הוא ברח למדינה הרחוקה, ברח משם, בלי שום רכוש, בלי כסף, בלי זהב, נהיה אני. אוי, אחרי שהוא ברח למדינה אחרת, הוא חשב, והוא הבין שהוא בעצמו, אשם בצרה הזאת. והוא כתב מכתב לחופץ חיים. אוי, הרב הקדוש, כמה שאתה היית צודק. המשפט אחד בתורה היה בכוח שלו לעצור את המפעל שלי. אני לא הסכמתי לעצור אותו יום אחד בשבוע לכבוד שבת קודש. עכשיו כל העבודה נעצרה והמפעל נהרס, נלקח ממני, וכל הכסף שלי שאני כל כך רציתי להרוויח, הכל הלך. לא נשאר לי פרוטה. עכשיו אני מבין, בגלל שאני לא שמרתי יום אחד, אז גם בשישה ימים העבודה לא תעשה. עכשיו הוא הבין כמה זה חשוב לשמור על שבת. אמר השם, אל תדליקו אש בכל מושבותיכם ביום שבת. מה זה לא להדליק אש? מה, זה כל כך קשה להדליק אש? זה עבודה קשה? צ'יק! ונדלק. אבל זה מלאכה, זה מייצר משהו, דבר חדש שלא היה אש ונהיה אש. זה מלאכה, והיא אסורה בשבת. אוי, השם אוהב אותנו, הוא מזהיר אותנו, מלמד אותנו איך לחיות בשביל שאנחנו נהנה, בשביל שאנחנו יהיה לנו אושר ואושר. אתם יודעים שיש אושר בעין ואושר באלף. יש אושר ואושר כשאנחנו מאושרים, שמחים, שלווים. ויש אושר כשיש לנו אנחנו עשירים, יש לנו הרבה כסף. אז השם רוצה לתת לנו אושר ואושר, גם שאנחנו נהיה עשירים וגם שאנחנו נהיה מאושרים, רק בתנאי שאנחנו נקיים את מצוותיו. אתם זוכרים שגם במדבר, אנחנו דיברנו בפרשה הקודמת, גם במדבר היהודים עשו טעות. הם עשו את העגל הזהב והביאו את הזהב בשביל לעשות את הפסל. אוי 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 אוי, אתם זוכרים שלא כולם רצו להביא את הזהב. הלוויים לא הביאו, אמרו לא, אנחנו לא עושים פסל. הנשים בכלל לא רצו להתעסק עם הפסל ולא נתנו אפילו פרוטה קטנה.
לא כולם רצו להביא לפסל, רק היו כאלה ש, ששמעו בקול של יצר הרע ושל ערב רעב, ואז הם הביאו את, את הזהב ויצא עגל. אבל השם, אני סיפרתי לכם, השם לא רצה לספר על העגל באמצע, מיד אחרי סיפור של מעמד הר סיני. והוא הכניס את הסיפור של העגל באמצע בין ציווי שלו להקים את המשכן ולבין איך שבני ישראל קיימו את המצווה הגדולה הזאת והקימו את המשכן. ועכשיו, אחרי הסיפור על העגל, השם ממשיך לספר לנו איך שכל היהודים, בלי יוצא מן הכלל, גם גברים וגם נשים, וכל השבטים בלי יוצא מן הכלל, כולם הביאו את כל הדברים שצריכים לבניית המשכן. לא כמו בשביל עגל, בשביל עגל היו כאלה שהביאו, כאלה שלא הביאו, אבל בשביל מישכן, שזה מצוות השם, כולם בחפץ לב, בשמחה הביאו את התרומה. הביאו זהב וכסף, הביאו את כל הבדים ואת כל הכלים ועצים וכל דבר שהיה צריך לבניית המשכן. המשכן זה המקום שהשם משכין את השכינה שלו, שזה כאילו בית להשם, מקום כזה מיוחד שהשם תמיד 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 נמצא שם, תמיד תמיד מוכן לדבר עם בני ישראל מתוך המשכן. המשכן הוא היה עשוי משלושה שכבות. השכבה הראשונה הייתה נקראת משכן, בתוכה הייתה שכינה, אבל אליה, מעליה היה עוד שכבה של יריות, של בדים כאלה עבים, מצוירים מאוד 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 יפה, ומעל זה היה עוד מכסה שהיה עשוי. רק בזמן ההוא השם גילה איזה חיה מיוחדת, חיה מיוחדת שלא הייתה לפני זה ולא ראו כמוה אחרי זה. והחיה הזו נקראת תחש. התחש הזה, הפרווה שלו, האור שלו, היה מבריק בכל מיני צבעים. זה היה משהו יפה במיוחד. וואי. ודווקא בזמן שהיו צריכים לבנות את המשכן, אז פתאום ראו את החיה היפה הזאת, ולגדו אותה, תפסו אותה, ומהאור המיוחד שלה, מהפרווה המיוחדת שלה, עשו מכסה מעל האוהל. אז היה משכן, מעליו אוהל, ומעליו למעלה מכסה, מאורות תחשים ומאורות אילים מאדומים. זה היה משהו יפה. האילים, איילים כאלה, לא איילים, אילים, שהיה להם אור אדמדם כזה, מאוד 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 יפה. אז מזה עשו את המכסה מעל האוהל. אז עוד פעם, היה שלוש שכבות, משכן, אוהל, ומעליו המכסה מאורות תחשים ואילים מאדומים. ואיך כל זה עמד, מה החזיק את זה? הרי הבדים הם מיד מתקפלים ונופלים על הרצפה, אבל שם היה נס גדול, עד שלא היו שמים מתחתיהם את הקרשים, הבדים האלה, המשכן והאוהל והמכסה, היו ממש עומדים באוויר. ואחר כך היו מכניסים מתחתיהם את הקרשים שהחזיקו אותם. איך היו עשויים הקרשים? הם היו גבוהים 10 אמות. 10 אמות גובה של כל קרש. 10 אמות. והיו למטה אצלהם שתי ידות כאלה, בשביל לתקוע אותם,
ולמעלה אתם רואים, יש כאן חתך כזה, איפה שמגיע טבעת בשביל לחבר את הקרש אחד לקרש השני. וכך היו הקרשים האלה עשויים, והם היו מצופים בזהב. תסתכלו איך ציפו אותם בזהב, ולמטה הלביש להם על הידות האלה כמו נעליים מכסף, מכסף טהור. תסתכלו כאילו נעליים כאלה, כאלה כוסיות כאלה. ואתם יודעים שבשביל הנעליים הכוסיות האלה, לקחו בדיוק אותם המחצאי השקל שיהודים אספו בפרשה הקודמת כשספר אותם משה. אתם זוכרים איך משה ספר את היהודים? הוא לא ספר אותם 1, 2, 3, 4. הוא לקח מכל יהודי מחצית השקל, מטבע של כסף. ואחר כך ספר את המטבעות. אתם זוכרים כמה היה יהודים? 600 אלף, רק גברים. יותר גדולים מבני 20 ויותר צעירים מבני 60. רק הגברים היו 600 אלף. ומה עשה עם כל הכסף הזה? עשה את האדנים, הנעליים האלה לקרשים. זה נקרא עדן, השם הנכון שלו עדן. לכל קרש היו שתי אדנים, שתי אדני כסף. וכל הכסף הזה, כולם ביחד, זה היה בדיוק אותו סכום, כמו שאחרי כמה וכמה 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 שנים, הרשע הוא, אמן, הוא הביא כסף למלך אחשוורוש, שהמלך אחשוורוש הרשה לו, חס וחלילה, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן. השם אמר, רשע, רשע בן רשע. אתה עכשיו מביא את הכסף? יהודים כבר הקדימו אותך. הם הביאו את הכסף למשכן. הם הביאו את הכסף בשביל אדני הכסף. מחצית השקל כל אחד. וזה היה בדיוק, בדיוק אותו סכום. אז הם קודם כבר קנו את החיים שלהם. אתה לא תוכל להזיק להם על ידי הכסף שאתה מביא. אתה לא תוכל להזיק להם על ידי הכסף שלך. ואיך חיברו את הקרשים ביניהם, היו שלושה צירים כאלה שהיו עוברים מקרש לקרש, למעלה ולמטה, ואחד בתוך הקרשים בפנים. זה נקרא הבריחים. הבריח זה דבר שמחבר שני דברים ביחד. למשל, לדלת יש בריח. למי יש לדלת מנעול כזה שקוראים לו רב בריח? למה הוא נקרא רב בריח? בגלל שיש לו בריחים הרבה, למעלה ולמטה, ובצד יוצאים ממנו כאלה בריחים שמחברים אותו, כשסוגרים אותו, מחברים אותו לקירות, ואי אפשר לפתוח אותו עד שסובבים את המפתח. אז ככה גם כאן, אצל קרשים, היו בריחים, שלושה בריחים, שהם חיברו ביניהם, שהם היו מחוברים. הם גם היו מצופים, גם הם היו מצופים בזהב. תסתכלו איך הקרש לובש את הנעליים, את האדנים שלו. תסתכלו איך שהוא לובש אותם. מלמטה היו אדנים, ובתוכו היו הבריחים, והנה, יצא, כבר כל הקיר יצא מוכן, מחובר ביחד, ולמעלה לבוש עליהם כאלה טבעות שמחברות קרשים אחד לשני. אתם רואים? בדיוק בחתכים, בחתך שעשוי בכל קרש, בדיוק שם מגיע הטבעת שמחברת קרש לקרש, אחד לשני. אחד לשני, וכך כולם ביחד יוצא קיר שלם. שלושה קירות היו אצל משכן מקרשים האלה, ומצד הרביעי היה פרוכת מסך כזה, שזה במקום דלת. לא הייתה דלת שנפתחת,
אלא היה כמו וילון כזה בכניסה, שהכהן היה נכנס לתוך המשכן. איך עשו היריות האלה של משכן, תסתכלו, חיברו אותם מכמה סוגי חוצים. תסתכלו, אתם רואים שיש כמה צבעים. שש חוטי תולעת שני, האדומים. אתם רואים? ושישה חוטי שש משזור בצבע זהב. ושישה חוטי ארגמן ושישה חוטי תכלת. ככה ארבע כאלה חבילות של חוטים משוזרים, מעורבבים ביניהם כמו צמות כאלה, ואחר כך משישה החוטים האלה היו קולעים את הפרוכת. אוי, ועל הפרוכת היו כל מיני צורות. כאן מצוירים עריות ונשרים, אבל אנחנו באמת היום כבר לא יודעים איזה בדיוק צורות של מה היו מצוירים על הבדים האלה, אבל זה היה משהו מאוד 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 יפה, מאוד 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 נפלא, מאוד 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 קדוש. וכשהיו סוגרים את הכל, כל האוהל, הוא היה נראה כמו בית כזה. כמו בית כזה עם הדלת. מסביב לאוהל הזה, מסביב למשכן, היה חצר. חצר שבאמצע בתוכו עמד המשכן. הנה כאן מצויר השכבה הראשונה. אתם זוכרים ששכבה הראשונה שהייתה מעל הקרשים זה נקראת משכן. מעליה היו שמים את השכבה השנייה שזה אוהל. כן? ומלמעלה על הגג היו שמים את המכסה. אוי, מאיזה צבעים מצפצבים, וואי, צבעים, כל מיני צבעים, כי עשו אותם מאורות תחשים, שהם היו מנצנצים בכל מיני צבעים. זה היה מאוד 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 יפה, מאוד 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 יפה, זה היה נראה מאוד מאוד יפה, כל האוהל הזה. וכל הכלים, כל הכלים היו בתוך האוהל. הייתה שם מנוירו, והיה שם ארון הברית עם לוחות הברית, והיה שם שולחן עם לחם הפונים, והיה שם מזבח הזהב, ומבחוץ כמובן עמד המזבח הנחושת הגדול, מזבח שהיו מקריבים עליו קורבנות, קורבן עולה, מזבח עולה. והיה כיור, אני סיפרתי לכם ממה עשו כיור, מאותם מראות שהביאו אנשי ישראל. בהתחלה משה אמר, למה? ליד המראות, מה הם עשו ליד המראות? הם מייפים את עצמם, זה לא דבר כל כך קדוש. אבל השם אמר לו, תדע לך שדבר הזה שהם הביאו זה מאוד מאוד קדוש, כי הם ייפו את עצמם במצרים, בשביל להקל על בעליהם את העבודה הקשה, בשביל למשוך אותם הביתה, בשביל שיוולדו להם ילדים. ועכשיו כשהם מביאים את המראות האלה שהשתמשו בהם לקדושה, עכשיו הם מביאים אותם למשכן, השם אמר לעשות מזה כיור הנחושת, שממנו קידשו את הידיים ואת הרגליים הכהנים. וכל הדברים האלה מסופרים איך בדיוק עשו אותם אחד אחרי השני, הכל מסופר בפרשה שלנו, ואיך שיהודים עשו את זה באהבה, בחפץ לב, מכל הנשמה, מכל הכוח שלהם, ואיך בשמחה הם בנו מקום המיוחד לקדושה של השם, בשביל ששכינת השם תמיד תשרה בתוך מחנה של בני ישראל. הלוואי שבקרוב בימינו אנחנו נראה ואנחנו נזכה להשתתף בבניית
בית המקדש, שעוד פעם יהיה לנו את הקדושה הזו, שעוד פעם הקודש ברוך הוא ישרה את שכינתו בינינו. אני מייחל לכולכם, לכולכם, להשתתף בדבר, במעמד הקדוש הזה, ולזכות לראות את השם, שכינתו בינינו שרויה מחדש. שבת שלום, ידידיי היקרים. הכל טוב לכם.